אנחנו יודעים שבמימי פסח מברכים על מטה המוציא ברכת המזון כזית, יש בזה בזה ברכה המוציא וברכת המזון. למה? כי זה הלחם של עם ישראל, מפסח זה מטה. אף על פי שמטה יבש, זה כמו קרקר. לא אומרים, כמו שקרקר מראה מזונות, אז גם מטה מראה מזונות. לא. כי זה הלחם של עם ישראל, ולכן מברכים המוציא ברכת המזון. מה הדין? אדם שאוכל מטה במאה שנה. מה יברך? מזונות, המוציא, כאן המצא זה כמו קרקר. נכון שמפסח זה אליהם, אבל מפסח עברו. עכשיו אין לו דין מצא, אין לו דין לחם, אין לו דין קרקר. האשכנזים נוהגים לברך המוציא גם בשאר ימות השנה. המוציא בכאן מזון. אבל ספרדים, אנחנו ספרדים, לא. לא מברכים המוציא למזונות. מזונות על המחיה. אבל כיוון שכאן מחלוקת, יש אומרים גם לספרדים צריך לברך המוציא. לכן כדי לתת מספק אז צריך להשתדל לתת מספק. איך? צריך לאכול מטה כשיעור שגם אם נגיד שזה קרקר, אז צריך לברך נטילת ידיים, המוציא ברכת המזון. קרקר, כמה זה שיעור שלפי כל הדעות צריך לברך המוציא ברכת המזון, זה 144. כן, כי מאה 44 זה המינימום. מה שמונה גרם זה, יש אומרים מה שמונה גרם, ויש אומרים לא, 144. בין מה שמונה ומה 44 המחלוקת, ספק אם לברך המוציא, לברך מזונות, ברכת המזון, על המחיה. טוב, אדם אם אוכל קרקר או כל ביסקוויט וכבר יבש, אז צריך להיזהר שלא יאכל או פחות מ-8 גרם או 144 גרם. ולכן גם מטה, אדם שאוכל מטה שיעור שאם היה קרקר גם כן מברך המוציא ברכת המזון, אז גם מטה יברך. כמה שיעור של זה? מטות מכונה, יש בהם הרבה רווחים במטה, יש אוויר. אז לפי חישוב במדידה שמדד הגאון רבי מאיר מזוז שליט"א, ראש ישיבת כיסר חמים במרורק, יצא לו שכל מטת מכונה ששוקלת 33 גרם, יש בזה 3 כזיתות, לא כזיתים, 3. כל כזית מטת מכונה זה 11 גרם, זה 33 גרם, זה לא כזיתים. אם יאכל 3 מטות מכונה, עד כמה יש בזה? 9 כזיתים. דהיינו יותר ויותר משיעור שכמיעוט סעודה על קרקר. קרקר כמה 44, אבל מטות מכונה אפילו
88 גרם, 88 גרם, יש בזה 8 קטטות. 88 גרם, יש בזה 8 קטטות, ויברך על זה המוציא ברכת המזון. מטות יד, לא מטות נכון, המטות יד, המשקל שלהם יותר כבד, זאת אומרת, המטות האלו, אין בהם אווירים כמו מטות מכונה. השיעור של זה, 30 גרם. גם לא מכן מטות יד, הדקות על ידי, מטות יד דקות, 30 גרם זה כדאי. אם זה מטות אבות, כמו מטות שהיו אופים באיראן או בתימן, מטות אבות, אז זה המשקל סגורי שלהם זה כבד. שיעור כזה זה 38 גרם. 38 גרם. זה כזה. אז לפי זה, כמה אדם צריך לאכול כדי שיברך ברכת המזון, הוא שיעור גדול. זה בערך 300 גרם בערך. כן, 38 כפול 38 יוצא 304 גרם. 304 גרם צריך לאכול כדי שיהיה ברור, ברור, ודאי המוציא ברכת המזון. טוב, אדם צריך להיזהר לא לאכול מטה, רק מטה של מטה עד מכונה. כי נכנס ספק, צריך איתו לדיים, פרמוטי, ברכת המזון, דרמיה, לא יגרם בספק. או יאכל פחות מכזית, דיינו, לא יהיה 11 גרם, פחות מ-11 גרם, או יאכל 88 גרם. אז יש ספק, אין כאן ספק. ואם אדם נכנס לידיים ברכת המזון, אכל שתי מטות, סבא לא יכול, דבר עם המזון, למה? כי כאן סבא זה היה לברך כמזון מדאורייתא. יש אומרים שגם אפילו אוכל כזית, הדברך המוציא ברכת המזון, לכן אוכל. וכן, זה אנשים שלפי פקודת הרופאים, אז במשך השנה צריכים לאכול מטה, כי בשביל העיכול של העקבה שלהם צריך לאכול רק מטות יבשות, לא לחם. אז יש אומרים שכיוון שאלה במשך השנה הלחם שלהם זה מטה, אז כן דינם כמו כל ישראל שבימי פסח שהלחם שלהם מטה ברכים המוציאים. אבל דעת רבנו בן ציון רבו שאולו הרבו שלום שלא גם אנשים האלה שלפי פקודת הרופא צריכים לאכול כל השנה מטה, גם לפי, גם להם הברכה מזונות ולא המוציא. לכן גם אלה השתדלו לאכול 3 מטות מכונה. הם אכלו מטה משדי מטות יכול לברך ברכת המזון, למה? כי שאומרים שלחולים האלה המטה זה כמו לחם. ומה הדין אם אדם מתגן את המטות האלו בביצה ושמן? אחר כך נדבר על זה.